ישנת טוב בלילה? כן. אני תמיד ישן טוב לפני טיסה. בלי חלומות, בלי מחשבות? לא. אני למדתי במשך החיים ארוכים האלה בתעופה לקחת את הזמן שנחוץ לפני טיסה בכל מקום, גם באווירון אני ישן טוב. בכל אופן זאת הטיסה האחרונה? כן, אבל כבר כל כך הרבה זמן מתעסקים עם הטיסה האחרונה, וכל כך הרבה זמן עוסקים בנושא הזה, ופגישות ודיבורים ועניינים, וכולם שואלים את אותה שאלה, אז זה הפך להיות כבר כמעט נורמל להתייחס לזה ככה. אני כבר כאילו מאחורי זה כבר. שום התרגשות? אני מניח שתבוא מתישהו, אני לא מרגיש את זה כרגע. יכול לנסות לשחזר, להיזכר, יום הראשון שהגעת לשער של אל על? הפעם הראשונה שהגעתי לשם עם אופנוע, טריומף, אתה זוכר, של צילינדרים? נסעתי ללוד בכביש הקטן שהיה פעם, לא באוטוסטרדה המדהימה שיש לנו פה. אני חתמתי חתימה אחת לטוס על ויתור, זה מהימים האלה, והחלטתי לא לחתום יותר, אני אהבתי מאוד את התעופה. והלכתי להירשם, כולם היו אנגלים, אמריקאים, אוסטרלים, כולם דיברו רק אנגלית, עם האנגלית החלשלושה שלי. נכנסתי לשם ונרשמתי. חשבת שזה הולך להיות הבית שלך ל-42 שנה? האווירונים שעליהם אני דיברתי היו בריטניה. מי ידע? ידעתי מהחוברות שיש איזה טייס אחד באמריקה שעבר את מהירות הכל גם, וזה היה בדיוק אז. אבל כשאני אגיע לדברים הטיפשיים של מטוסי סילון, כנפיים משכות לאחור, מי ידע לחשוב על זה? חלומות קטנים. ואתה מסתכל אחורה, זה כמו שחשבת שזה יהיה? הוא הרבה יותר יפה. הרבה יותר יפה. קשה לי להביע דעה על אל על מנקודת המוצא שנמצא היום. זה אחד אני לא יודע, היום משתמשים במושג משאב אנושי. רמת החברים, המקצועיים ושאינם מקצועיים, באל על היא פשוט מדהימה. זה אחד מהקהלים המקצועיים ביותר, הנהדרים ביותר. היה לי תענוג אדיר לעבוד איתם את כל השנים. אני כל פעם משתמש במושג הזה ואני לא מתייחס בבדיחה. אני לא עבדתי באל על יום אחד. אני נהניתי במשך 42 שנה. והמדהים הוא שהם גם שילמו לי בשביל זה. באתי ג'נרל נקדימון, אחד הנחמדים. הפרסט אופיסר זה תאני, הוא בדיוק עכשיו קיבל הדרכה ממני לכיסא שמאל להיות קפטן. 522, ברוכים הבאים, משה. תודה רבה. אז זה אדון תאני, פרסט אופיסר שלנו. הוא אפילו ביקש לטוס. ביקשתי להישאר לטיסה. טיסה האחרונה. אנחנו עושים כאן את כל הניירת, אז בואו ניגש, רק נחכה עוד לנקדימון, צריך להגיע עוד כמה דקות. לכל טיסה נותנים לנו את כל מה שהם יכולים לתת. דרך אגב, משנים לשנים, בשנים הראשונות קיבלנו מעט מאוד. היום אנחנו מקבלים מזג אוויר שהוא כולו סאטילייט. אנחנו מקבלים רוחות, טמפרטורות בגובה, שהכל מגיע מסאטילייט מאוד מאוד מדויק. גם היום כמות הדלק שאנחנו לוקחים לטיסה, פעמים לוקחים ספרים גדולים מאוד, מכיוון שלא ידענו על מה מדובר, איזה רוח תהיה לנו. היום הטיסה של 4 שעות זה לא כל כך משנה. טיסה של 12 שעות, אם אני מקבל 40 קשר רוח, ב-10 שעות, 12 שעות, זה 400-500 מייל נוספים של מרחק אוויר. זאת אומרת, כל התופעה של מה אנחנו עושים מתבטא פה בנייר. אז זהו, אנחנו מתחילים, 5:10 זה 8:10, עכשיו 6:30, יש לנו מספיק זמן. רגל שנייה. 9 במינכן. טוב, מטוס מלא לגמרי יש לנו. לדוגמה, יש לנו 15 מקומות בביזנס, אבל יש 42 ו-15, יש מקומות 394, ויש לנו 428 נוסעים רשומים. 15 טון מטען, 0 פליוט 226, פלייט פלן A. בינתיים 54, בואו נראה מזג אוויר. לרנקה קרוב קו אוקיי, אין שום דבר. בוקרסט בדרך קו אוקיי, גם כן אין כלום. טמפו מ-2-6 לא מתאים לנו, ביקאמינג 6-8 מתאים לנו. 240-12, אנחנו אומרים על מטוס מסלול 2-6, סקטר 2600. טוב, מה שאנחנו רואים פה זה שאין למעשה שום דבר חוץ מה שכאן, עננים עד 20,000. פה יש אמבדד ל-35, שזה יוצא בערך ביוגוסלביה. נכון? ואחרי שאנחנו עוברים את זה, זה יהיה אולי בדיסנט. והווזוף
פעיל. היי, זה לא... לא למצלמות, אבל באמת בהצלחה. באמת, תודה. תודה. להתראות. זהו, אנחנו מגיעים לשם עם 12 טון ומשהו. מתאים לכם? 12 טון? 12 טון. מטוס מלא, אנחנו נהיה מלא. עם 226 אנחנו נלחת עם 265 טון. 240. ועוד 12, 230, 240 בדיוק. 240, יש לך 40 טון. כן, אבל 226 פלוס ה-12 זה בדיוק 240. נלחת, כן. זהו. מתאים לכם 12 או שאתם רוצים עוד משהו? אם המזת בסדר. מתאים לכם? אין בעיה. לי פרון, ככה. חבר'ה, טיסה נעימה לך. תודה. שתהיה לך כל טוב והמשך בריאות בכל דרכך. אתה יכול לסגור את הפן? ואיירספיד באג 132 סט, 146. משהו בלב, פרפור קטן. משהו בלב זה, תראה, אני מקבל פתאום, יחד עם הניירת שאני מקבל, מישהו שלח לי, קפטן קמחי, מכל הבקרים היה כיף לעבוד איתך, כל טוב והצלחה בהמשך. נון ב', טיסה טובה. נקי בצד שמאל, הוא עומד בצד ימין? עומד עם אוקיי. בבקשה. אתה יכול להוריד מדפים ובוא נבקש הסעה. אני עושה בלעוד אליי. בבקשה. Back valves, 1 אם תהיה איזושהי תקלה, תסב את תשומת ליבי. לגבי הפסק המראה עד 80 קשר על רוב הדברים העקרוניים, אחרי זה רק אש, unsafe ודברים מהסוג הזה. ו-EFD אנחנו עושה טיפארצ'ר רגיל נורמלי. Take off. Positive, gear up. Indicated. עכשיו הכל בשליטה, הטייס האוטומטי עושה את העבודה? כל הזמן זה הטייס האוטומטי עושה את העבודה. במטוס הזה קצת פחות מאשר מטוסים אחרים. מערכות אוטומטיות חוסכות דלק, היא יושבת מאוד מאוד מדויק, אל תסוך דלק מחוצה בשביל לשמור את המהירות. ובהתאם למשקל, כל הזמן הוא מוריד את הכוח כדי שלא יצטרך להשתמש ביותר מדי דלק. ככה שבעצם האוטופיילוט מטיס את האווירון, תמיד צריך להיות טייס אחד יושב וקשור. הסיבה היחידה שיש שני טייסים, אין בעיה להפעיל את המטוס זה לבד. היא שמא קורה משהו לאחד הטייסים. ההשגחה בנויה גם מבחינת הקרקע באותה מידה הרבה יותר פשוטה. פעם אף אחד לא ראה אותנו. אנחנו אמרנו איפה אנחנו. היום אתה לא צריך להגיד לאף אחד, הוא רואה אותך יותר טוב, יודע בדיוק באיזה גובה, באיזה מהירות, באיזה כיוון אתה טס יותר טוב ממך. כי המטוס משדר את כל הנתונים האלה לקרקע. יש לך הבדל או גישה שונה אם זה טיסת קרגו או טיסת נוסעים? יש הבדלים עקרוניים בין שתי הטיסות, בעיקר מבחינת ההתייחסות של הטייס למה שיש מאחוריו. כשאתה סוחב עליך כמות כזאת או אחרת של נוסעים, גישות לדברים מסוימים כמו מזג אוויר בדברים מסוימים, יותר קשה מבחינת העבודה היומיומית לתפעל נוסעים. הדרישה שלהם שאני צריך, לא רק צריך, אני חושב שזה חובתי לספק נוחיות, מכל בחינה שהיא דורשת מאמץ קצת יותר מצד המערכת הזאת של הקוקפיט.
בקרגו זה קצת יותר נוח מהבחינה הזאת, שאתה, once העלית אותו, השקפת אותו במקום הנכון, הוא נקי וקשור, הוא שותק. גם הפרות שאנחנו לוקחים לפעמים שותקות. פרות? אנחנו לוקחים פרות, ודאי. לפני חודש עשיתי טיסה מבודפסט, כן, מבודפסט לתל אביב, עם עגלים. 1,400 עגלים. שמגיעים ארצה לפיתום. אם אני הבנתי, F-16 הולנדים מארצות הברית לאמסטרדם. אנחנו הובלנו... אני הבלתי קרישים. קרישים, כן. ממיימי. ממיימי, קרישים, כן. קרישים חיים? כן, כן. כן. בתוך מין כמו אקווריומים כאלה, בתוך מים, והעברנו אותם לאיזה גן חיות. לא פחדת? העברנו 100 טון לובסטרים. רגע, לא פחדת מהקרישים? הם לפה לא יגיעו. בוז'ולה נובו. בוז'ולה נובו מאמסטרדם לסיאול. בשביל ששבועיים אחרי זה, בהגיע התאריך, יפתחו את הבוז'ולה נובו בסיאול. טיסה שלמה, מטוס מלא, במוצר אחד בלבד, בוז'ולה נובו. אני אדבר איתם, תודה. ביי. אני אדבר על הנושאים רגע, דיבור קצר. אני סוגר פה את הווליום גם. גבירותיי ורבותיי, בוקר טוב, כאן הקברניט. אנחנו כרגע בגובה 36,000 רגל, מעל דרומה של טורקיה, עברנו לפני כמה דקות את אנטליה. זה הנאום הסטנדרטי. בדרך חזרה נחשוב על מה אומרים. אנחנו גם מגיעים למקומות משונים. שבוע שעבר הייתה טיסה לקטמנדו. נוסעים לא נוסעים לקטמנדו ממדינת ישראל. רואים טסים, טסים שניים. אני עברתי בחצי שנה האחרונה על האווירון הזה מכמה וכמה סיבות, והסיבות הבסיסיות זה עניין. האווירון הזה הרבה יותר מעניין להטיס, כי הוא דורש ממך הטסה. עדיין זה חשוב לך אחרי 42 שנה? אני נמצא פה רק מאהבה. אני אוהב תעופה ואווירונים. אני לא נמצא פה משום מטרה אחרת. אבל זה לא משעמם? אף פעם אפילו רגע אחד עוד לא. אפילו רגע אחד עוד לא השתעממתי. ובקרגו אנחנו טסים למקומות שאף פעם נוסעים לא טסים. במטוס נוסעים אני טס לניו יורק וחזרה ולפריז וחזרה ולווינה וחזרה ולניו יורק וחזרה. אני פה טס לסיאול ולקולומבו ולכל מיני מקומות שונים וחורגים. טס טיסה לוונקובר בשבוע שעבר. שנגחאי אנחנו טסים. גנדר, גוז, כל מיני מקומות. וזה מאוד מעניין. כל תוכניותינו לטוס ישר להודו, מלוד, להמריא מזרחה ובשעתיים להיות בבומביי, 3 שעות עוד בומביי, דרך ארצות ערב, כבר היו על הנייר. מישהו רצח את רבין, בתוך זמן קצר מאוד הכל נגמר. הרגשה שלי הייתה אז כמעט אפורית של הנה אנחנו, לפחות עם המדינות הפחות קיצוניות, סוגרים עניין נורמליזציה בצורה כזאת או אחרת. וזה חוסל וחזרנו אחורנית לאותו מקום. כאן נקודת סובס, משם לארסין, שהיא על קו הגבול לווינה, לפיקוח וינה. משם נמשיך על הנתיב, נקרא 851, לנקודת סיטני. משם 856. משם 856 למטיג, זה כבר לקראת זלצבורג, כן. 56 למטיג ולזלצבורג. וכאן כבר מעבר הגבול לגרמניה. בין מטיג לזלצבורג זה נקודת... זאת מינכן. מיוניך, זה השדה, בעיגול הכחול הזה, זה השדה של מינכן. קשה לראות, זה לא מפה טופוגרפית, זה לא מפה גיאוגרפית, זה בעיקר נתיבים, וכל הדברים שיותר מעניינים מי שנוסע, גבולות, ערים, הם פה מאוד נבלעים אם בכלל מופיעים. המפה הזאת בעצם מיועדת לנשים, קוראים לזה בורדה, עושים מזה סוודרים וחולצות. עשיתי הפרדה בין הקרקע, ענן איפה שיש בתוכו צבעים, בהתחלה מגנטה ואחר כך אדום, ובסוף באמצע לבן, זה ענן שלא רוצה להיות בתוכו. אנחנו קוראים לזה ענן שהוא embedded. כמה פעמים כבר אתה חושב טסת למינכן? אין לי ספק שהייתי שם 10 פעמים, במשך השנים. אבל יש פעם אחת שזכורה לך במיוחד. למינכן? 72. אתה הזכרת אותה קודם. כן. אני זוכר עוד טיסה לפני זה למינכן. אנחנו לא טסנו לשדה הזה. אנחנו טסנו לשדה אחר ישן יותר.
ואחת הטיסות הראשונות שלי באל על, או בריטניה או 707, אתה נוחת, גומר את המסלול, פונה ימינה, אני קפטן צעיר, מצד שמאל זה נראה כמו אזור של ספורט, 10-12 שורות, עמודים גדולים, נראה כמו אצטדיון. ואני נזכר בימים של נירנברג, היסטוריה תמיד עניינה אותי, ואז על עמוד אחד, גבוה, אני רואה צלב הקרס. זה היה ב-1966-7, זה עדיין היה שם. 2-3 אחרי זה נעלם. מישהו מצא לנכון שזה לא במקום הנכון. זאת הפגישה שלי הראשונה שאני זוכר את מינכן. פגישה שנייה, ישבתי לי בבית בשקט וראיתי אולימפיאדה. טלפון, אם תוכל, הטקסי כבר למטה, אתה יוצא מיד, לאן אתה יוצא? אנחנו לא יודעים. אתה יוצא. לכמה זמן? אני לא יודע. לקחת מזוודה? אני לא חושב. ירדתי למטה, רצתי לשדה, הריצו אותי למטוס, יצאנו 3 אנשי צוות. לאן אנחנו טסים? לא יודעים, תכף תקבל את הניירת. הגיעו כל מיני אנשים, ראש המוסד, איזה 10-15 איש מאחורנית, שלא הספקתי אפילו לראות אם הם עם ציוד או לא, והוא נכנס להנה ואמר, אנחנו טסים למינכן, יש שם בעיה. ורק אחרי זה יצאתי שאלתו, מה קרה? אז הוא אומר, חטפו לנו את הספורטאים. טסנו למינכן, רצנו לשם, זה היה 720 שטס טיפה יותר מהר. טסנו לשם הכי מהר שיכולנו. ושם לופטהנזה הכניס אותנו לתוך איזה הנגר וסגרו אותנו. אני ישבתי שם כמה שעות, הביאו לנו לאכול. לא נתנו לנו לצאת, הם כולם הסתלקו מהאווירון, ואחרי כמה שעות הם חזרו. המשפט היחידי שהוא אמר, כולם מתים, בואו נחזור חזרה. אבל בזמנו אתה היית הקפטן הכי צעיר. אני כשגמרתי 707 הייתי במשך כמה שנים הקפטן הכי צעיר באל על, אבל זה כל הזמן מתחלף מסתבר. אני הקפטן הכי זקן היום, לפתע פתאום. איך אתה זוכר את התקופה הזאת שהיית הקפטן הכי צעיר? תראה, זה הכל היה חדש אז, מטוסים חדשים לגמרי, ה-707, טסנו לכל מיני מקומות מאוד מעניינים. מדינת ישראל במטוס הזה נכנסה למעשה חברות התעופה הגדולות. וטסנו, היה פעם בדיחה מפורסמת שפנו לברוך תירוש, שהוא היה אז ראש הצבת צוותים, ושאלו אותו, מה זה כל כך הרבה חציות של האטלנטיק? איפה פה קבור הכלב? איך אתם חוצים את האטלנטיק כל כך הרבה פעמים בשבוע? אז הוא אומר, הכלב לא קבור, הכלב טס. טיסה ראשונה בבריטניה זה אובזרבר. אני בא להיות חניך שמסתכל. אני עוד אסור לי כאילו לעשות שום דבר. ויושב פה קפטן שאני דווקא ישראלי, הוא כבר לא עובד הרבה מאוד שנים, והוא שואל אותי, אתה למדת את האווירון? הוא אומר, כן. אתה יכול לשבת לעשות הכל ברדיו? הוא אומר, כן. קצת רעידה קטנה בכל, אבל אמרתי כן. אז הוא אומר, אז שב שם. מוציא את הפרסט אופיסר, אני מתיישב. למדתי, כן, עשיתי, מעולם לא. הוא מוציא עיתון, פותח עיתון, לא ראיתי אותו במשך שעתיים. טסנו לווינה, אני לא אשכח את זה. הרגשת הביטחון שהוא נתן לי, אני מניח שהוא יסתכל מלמד, תסתכל מהצד, אבל לא ראיתי אותו מסתכל מלפנים מהצד. בהתחלה זה אחד הדברים הכי מעניינים שיש, התופעה של אלוהים שנותן לך לנהל את העולם שלו. זה זמן קצר, אבל נותן לו. ואז הוא הוציא אותי ונגמר הסיפור. ומבחינת המטוס עצמו, המערכות, בהשוואה למטוס הזה. אנחנו מדברים על עולם אחר. אתה נסעת על דשבו, נכון? אז זה דשבו גדול, עם פרופלרים גדולים. הפלייט אינג'ינר עושה שם הכל. פלייט אינג'ינר פותח מנועים שהם פה. פלייט אינג'ינר מרים ומוריד מדפים שהם כאן בסוויץ' קטן. פלייט אינג'ינר מוריד כאן גלגלים שהם סוויץ' קטן. פלייט אינג'ינר פותח וסוגר מנוע כל האפרוץ' עד הנחיתה. אמרן, טייס לא נוגע בכלום. טייס נוגע בסטיק מצחיק כזה שזה הלוד חדור, והוא אומר בקול כמה כוח הוא רוצה. אז אתה אומר 100 טורק, 80 טורק, אתה בא לנחיתה אומר איידל, 4 רוורס, זה נקרא, שצריך להיזכר בזה, סופר פיין, סופר פיין, 2 רוורס, איידל. הפרופלרים עוצרים אותך ואתה אף פעם אחת לא נוגע במנועים. מה שבמטוסים המודרניים, האמריקאים, למעשה אנחנו מטיסים את האווירון הזה לגמרי מלפנים, כמובן היום ב-2-man קוקפיט. אבל אז טסנו 5-man קוקפיט, יש פה קפטן,
פרסט אופיסר, כאן יושב פלייט אינג'ינר באמצע, מאוד קרוב, זה בבריטניה, אחרי זה נווט, ואחרי זה באוטה רדיו אופרטור. ב-707 ככה המשכנו. 707 קצת שונה, הנווט היה בפינה הזאת, רדיו אופרטור בפינה הזאת, פלייט אינג'ינר כאן, דומה מאוד לזה. ואחר כך בהמשך את הרדיו אופרטור הפכו למה שקראו נברו, שהיה נווט רדיו אופרטור איש אחד, ואחר כך גם את המקצוע שלהם חיסלו ועשו מזה פלייט אינג'ינר. חלקם נעשו פלייט אינג'ינר נברו וחלקם הלכו הביתה. וזה מאוד מאוד חשוב לתוצר. אני מבין שמדאיגים אותך, אבל אם אתה שם לב, שלושתנו יושבים פה, ולא יודעים בדיוק למה אתה לא שואל אם המזג אוויר מעיק עליך. זה שום דבר, אני רואה שזה שום דבר, זה סוף של חזית. מה שאנחנו... בהגה התעופתית זה נקרא light turbulence. Very light turbulence. light. אחרי זה יש moderate. אחרי זה יש severe. ברגע שהמנורה הזאת דולקת, זאת השנייה, זה הלא לעשן שדולק כל הזמן, וזה, ברגע שאני לוחץ אותו, אתה רואה? זה נדלק, כשאני מחבר אותו הוא נחבא. זה דולק כל המנורות לכל האורך אווירון נדלקות. רגע, בחוכמה הייתה להדליק את זה 2 דקות לפני שמתחיל לקפוץ. ולא כשזה מתחיל וכולם עומדים בבית שימוש ומתפלאים מה קרה. טרנזישן לבל 6-0, 2803 קשרים, מעל 10 פיו ב-1800, 20 על 14, 1018. טקסיווי אלפא 5 סגור בין הראנווי לטקסיווי M. בהנחה שזה מסלול שמאלי, ILS 108-3, 262 אינבאונד, מיוניק 400 על ה-ADF, 368 על ימין. לפעמים הוא שולח אותך למילדורף, אבל אז יש לנו את זה כאן 117-0. אין בעיה של מזג אוויר, אנחנו נעשה קטגורי 1 רגיל, גישה רגילה. 137, 30 מעלות אנחנו ננחת, מינימה 1670 סט, סט אצלך, יפה, 200 רגל סט אצלנו. תן לו ככה, קודם כל הוא מוריד, אחר כך אני אסדר אותו. אוקיי? זה מינסדורף. אוקיי, אנחנו נעזוב אם ככה ב-A3, אוקיי? אז זה 7, 5 לא טוב, זה יוצא מבחינת רישום, 5 זה 90 מעלות, ואחר כך יש לה שני שמאלה שאפשר, אתה רואה? 5 סגור. 5 סגור בין הטקסווי למי? אז אני לא אלך אליו בכלל, לכל האזור הזה. אני אלך או ל-4 ואמשיך להסיע ככה, או הכי טוב, אני לא אעצור ואני אלך עד 3, ואז אני נכנס ישר לוויסטי 1. בכיוון הזה לא נגיע ל-LS. 4,000, further on light, אנחנו לא נגיע בכיוון הזה ל-LS. will do. תן לי בעצם גלגלים ופלפס 20. Good afternoon, LR 353, 92303, launch clear to land 265. כוחות שמנו. צ'ק, נקטע. מינימם. לנדינג. וכמו שאמרנו, מפנים ב3. 50, 30, 10. בחוץ, ברייק פרשר נורמל, 4 ירוקים. תגיד לו עוד פעם, אני מכבד את כל 4. On behalf of El Al Station Munich and the staff of El Al Germany, of course, we will definitely miss him. We know him for many years, even from Cologne. We miss, if you take a look, especially his magic smile, which is specifically Captain Kingsley. We face problems, sometimes we do. He influences with a smile and we solve the problem. Everybody said I smile, but I don't see the smile. A magic smile. Specific magic smile. You asked me, so when? It's funny to talk about living.
Am I leaving? You know, I went to the cockpit and I found on my seat a box of marvelous chocolate. So I assume there's a reason for that. Maybe I'm leaving. You think you will wake up tomorrow morning and you say, it's only a dream, keep going. I know already, they didn't put my next month's schedule in my pigeonhole. I went to the pigeonhole now, this morning. I went, what letters do I have, but what should I do next month? There's nothing. When I'll come next week, my name won't be there. A lot of people will remember me, but the pigeonhole won't have my name on. And I was there for 42 years. רציתי באותה הזדמנות חגיגית, חלקכם לא נולדו כשאני הייתי קפטן באל על. חלקכם אחרות לא נולדו כשאני הייתי פירסט אופיסר באל על, אני חושב שזה כולם. אז אני עוזב את אל על אחרי 42 שנה, שאני טייס באל על, וזאת הטיסה האחרונה שלי, ויש מהומה גדולה בתל אביב, ועושים מהעניין הזה, זה הפתעה, אני לא יודע. מכיוון שאני יודע שהמון אנשים באים, ואתם הצוות האחרון שלי, אז אני נורא רוצה להיפרד מכם. הביאו לנו משקאות חריפים, ואנחנו לא נשתה אותם פה, אנחנו נשתה אותם בתל אביב. למרות הרצון הטוב של התחנה, שאנחנו נעשה לחיים כאן, אנחנו נעשה לחיים על מיץ תפוזים. אני מאוד מודה לכם, ואתם הנציגים שלי ברגע זה, ליתר אנשים, להגיד תודה לכל מי שעבד איתי. יש המון המון שנים של תענוג אדיר לעבוד באל על. תודה. כל אחד ייקח כוסית של מיץ תפוזים, ועל זה אנחנו נעשה לחיים. יש עוד? יש גם עוגה לא נורמלית כאן. אז לחיים לכולכם. בהצלחה. בהצלחה. הרבה שנים טובות. מה התוכניות? יש לו המון. אתם רוצות מספר טלפון? Good afternoon, LR 354. Taxi slowly over the bridge and thereafter via Sierra Bravo 15. And 3514 has the cockpit windows closed. Natürlich. KQ637 with 080 knots clear to land, runway 26. מרגש מאוד, תגיד מה שתגיד, אני לא יודע, אתה לא מתרגש, אני כן. יש עדיין להתרגש פה בקוקפיט. שעונים. רגע פער אחד הרגש. 5799, יש מטוס לפנינו 6 מייל, 4,000 רגל. אבל הוא הולך שמאלה. פלפס אחד. פלפס אפ. היית רוצה לטוס לחלל? מאוד. כשהתרסק הקולומביה, אני הייתי בסיאול. תקף אחרי שזה קרה, הרם טלפון לדינה, והיא שאלה אותי, איך אתה מרגיש עם זה? ואני הכרתי אותו. אמרתי, אני מוכן גם לשלם $1,000,000 אם יש לי, למות כמוהו. אם אתה מבין למה אני מתכוון. להיות פעם אחת שם, לעשות את זה, אבל להיות שם. כלומר, קינאת בו בהמראה? בהחלט קינאתי בו, כן. הייתי מחליף אותו תוך דקה. לא קינאתי בו בהמראה, קינאתי אחרי שנודע לי שהוא מת. גם אז קינאתי בו. מפני שיש דברים שאתה כטייס רוצה לעשות, והסיכוי שתמות, גם פה יש לנו סיכוי למות. דרך אגב, הסיכוי שלי למות יותר גדול משלך, כי אני יותר מבוגר ממך. זה עדיין לא אומר שאני לא אעשה דברים משום שהם מסוכנים. אנחנו עושים כל חיינו דברים מסוכנים. אני חושב שיותר מסוכן לנהוג בכביש שאוטו מולך בא ב-100 קילומטר לשעה, ואתה בינינו עובר מטר, מטר וחצי. היא הרבה יותר מסוכן משל לטוס על הדבר הזה. ואני לא יודע מי יושב מולי. תזכור גם את הטיסה הזאת.
כן, יכול להיות שדרך אגב די בגללכם. מפני שהייתה חורגת מכל בחינה, בכל צורה, כל הזמן. ואני מוכרח להגיד שהתופעה של התייחסות של אנשים אליי הייתה קיצונית. אנשים, אתמול בלילה פתאום, אנשים שהם לא יהיו בארץ ביום שישי, טלפון, מולכו צלצל אליי, כמעט בכה. קמחי הוא בן אדם, אני אגיד לך, לא רק שהוא טייס מעולה, ולא רק שהוא ההיסטוריה של אל על שמגולמת בבן אדם אחד, הוא גם מבחינת רמה אנושית של בן אדם, הוא קורא המון, הוא יודע המון לפרטי פרטים של כל מיני דברים, הוא אנציקלופדיה מהלכת. הוא כל טיסה, הוא עם ספר ועם מצלמה, וכל דבר הוא מצלם. תשמע, זה בן אדם שלא נתקלם כל יום. טייס איננו רק זה. טייס זה לקח את נקדימון בבלגיה, בליאז', לטפס 110 מדרגות, 1,000 מדרגות, כמה היה שם? 666 מדרגות, זה נגד השטן, ואחר כך לרדת למטה ולשתות את הבירה המדהימה הזאת שיש שם באולטימו ברונו, שיש שם למטה בליאז', וזה שוב, זה טיסות קרגו. מי טס לליאז' מטוס נוסעים, אף אחד לא יודע איפה זה, טיסות קרגו מיירות לשם. טיול שעשינו בהונג קונג? טיולים שעשינו איתו בהונג קונג על ההרים וכל מיני מקומות. העבודה באל על היא איננה האייטם הזה. העבודה באל על היא מכלול גדול, שלם, של יכולת שאתה גומר אותו, אתה אומר לעצמך, שמע, אתה במשך 40 שנה חיית אולי 80 שנה. מעט מאוד אנשים יכולים לעשות, אבל שאני הספקתי לעשות בשנים האלה. שים אותך משליטה. ויש לך דש חמה, אני מדברת גם בשם בבא וגם בשם כל מרכז שליטה, כולם פה ועוד הרבה חברים שלך כאן מחכים לך. Good luck. I mean, I need luck for landing. מאוד מאוד תודה לכם, ואין לי ברירה, אני חוזר, נגמר לי הדלק, אז אני בא. יופי, אנחנו מקבלים אותך עם המון המון אהבה. תודה, סורי. ביי ביי. Al 354 descend 3,000 feet to 0 on Bankless, straight in LS, runway 12, further descend on the glide. להיות העבודה כאן קברניט קמחי. אני מצטער שמופיע לכם בסרט, אבל יותר מאוחר אני אהיה בהנמכה ונעסוק בנחיתה. כפי שראיתם ביציאה ממינכן, שפכו עלינו מים משני הצדדים, למין טקס שעושים טייסי חברות תעופה שמגיעים לגבורות, כפי שנקרא, ועוזבים לפנסיה בטיסתם האחרונה, וזאת אכן טיסתי האחרונה בחברת התעופה, שכן ביום ראשון אני נוגע בגיל 65. אז רציתי לברך אתכם לטיסה שלי, ואני מקווה שאמשיך לטוס עם אל על. אני בוודאי אעשה את זה. מאוד תודה. עכשיו יגידו לי שלא שמעו כלום. כן. תודה רבה. היה יפה מאוד, מחאו לי כפיים. minimum. Landing. 100. Check. 50, 30, 10. ברק פרז'ר בסדר. אפטר לנדינג עשינו הכל? תראה כמה אנשים באו אליי, מאמה, מיה. תצלם שאני באתי במיוחד, מהנדס טייס ראשי של אל על, שעובד עם קים 43 שנים ביחד, ירד מטיסה ובא לקבל אותו. הנוסעים לניו יורק. ליב ליב! אימא'לה. שלום אדוני. אפשר חיבוק? חיבוק? חשבתי זה קורקטי.
אתם תעמדו ככה בשורה וזה, ואחד אחד יערוק? נורא מתרגשים. אני מניח שאני אתנשק אתרשק מחר. אני אתחיל להתרגש מחר. פה יש לי חיבוק, שלום אדוני. שלום אדוני. אצלנו במקצוע יש ביס. אולי תעשי ביס ותיקח אותי עכשיו לביס. חשבתי לעשות ביס, לא נתנו לי. שמעתי שאתה עובר לאזרחות. ידעתי שאני בצרות. לא מספר שאני בצרות. היי! תגיד לי, זה מזל טוב או משתתף בצערך? משתתף בצערך. משתתף בצערך בצורה מפורשת לגמרי. משתתף בצערך. היי! גם אתה משתתף בצערי? כן. שלום לך. משתתף בצערך. אני משתתף בשמחתך. כי עכשיו תתחיל לעשות את מה שאתה רוצה. כל הזמן, בחיים שלי לא קרה לי שלא עשיתי מה שאני רוצה. היי. יש חדש מאשתך, ספרתי אותה בטלפון. אני עדיין לא מאמין. מה? זה רק מראה שאתה הזדקנת דרך אגב, בהמון, המון, שיש אבטנו זה לא עובד. אני באתי איתו. קראתי. הבנתי תכף שבאתי איתו. היי. שלום. השינוי. Welcome to the club, הרבה בריאות. נורא טוב. לאן תשימו היום? לונדון בצהריים. באתי לבזר. איזה מזל שלא הייתי לטיסה. הוא נוסע. החיים יותר חזקים מהכל. אבל אתה היית צריך לא להיות פה היום. שלום לכם. שלום לכם. בדיוק. אני נורא מודה לכם שבאתם. זה קורה רק פעם אחת, זה לא קורה עוד פעם. וטוענים שאני לא מתרגש, אז עכשיו אני לאט מתחיל. גם אנחנו בשבילך. מאוד תודה. אם אני יכול... תקחו בבקשה כל אחד. זהו, כבר ישר אתה ממלצר? נו, מה את רוצה שאני אעשה? מתאמן, מרגיש בבית. 38,000 שעות טיסה ו42 שנה באל על. זה מה שאני גומר היום. וואו. חיים. אני יודע שתמשיך להתעסק בנושא התעופה. והשאלה היחידה שאני שואל אותי זה מה תזכור מהמוסד הזה. אבל את התשובה אתה צריך לתת. אז אני רוצה לאחל לך בשם כולנו הצלחה, חיים טובים וארוכים, ואנחנו פה בשלוחה. כולם שאלו אותי אם אני מתרגשת עכשיו שהגעתי, וכל הימים האחרונים שאלו אותי אם אני מתרגשת, בעיקר שאלו אותי בשקט אם אני לא פוחדת. איך זה יהיה שעכשיו אנחנו נהיה כל כך הרבה ביחד. ואני רוצה לומר שאני לא, אני לא פוחדת. ולמה אני לא פוחדת? כי כולכם מכירים את קים יותר ממני, חוץ מדיינה. אבל כולכם מכירים את קים יותר ממני, חוץ מעופר ואורגון, אבל אני כל כך לא חוששת, כי לקים יש כל כך הרבה עולמות נוספים, כמו שאמרו ולקחו לי, שהוא מלא בבית, הוא לא קברניט אל על בבית. אם אנחנו הולכים לטיול, אז הוא 100% תאילנד לא נורמלי, ואם אנחנו הולכים לקונצרט, או כמובן אם אנחנו מדברים על הדתיים, הוא 100% מדבר ויודע על הדתיים, ואם הוא מחפש שירה, אז הוא 100% זה. ואני בטוחה שיהיה עוד המון 100%, שאני עוד לא יודעת מה זה יהיה, אבל יהיה עוד הרבה 100% שיקחו את הזמן הזה. זהו, אז אני לא פחדת.